אנחנו יחידת IT, עובדים עם המערכת משנת 2011. בעיקרון עבדנו באקסל לפני סייפורמה. ניהול סביבה שהיא רב פרויקטלית. מקום מרכזי אחד שבו כל הפרויקטים, כל הדרישות מגיעות אליו ומשם מנוהלות. מאוד נוח להשתמש בסייפורמה מכיוון שזה איחוד של כמה גורמים ביחד. עדכונים גם של מנהל, גם שלי. באמצעות הכלי אנחנו צריכים לקבל תמונת דשבורד של פורטפוליו, משאבים, פרויקטים עיקריים, סיכונים וראייה מרחבית של כלל דרישות הפרויקטים ממנהלים הפונקציונליים השונים על ציר הזמן. הנתונים מופיעים על הדשבורד של סמנכ"ל, אז ככה שזה נוח ונגיש לכולם. של כל המידע הפרויקטלי להנהלה בצורה שיטתית ועניינית, שיטה מתודולוגית אחודה ואחידה. אנחנו מזרימים את הנתונים מדי יום, הוא רואה את זה מיד על הדשבורד שלו, את הנתונים של התקציב ותכנון מול ביצוע. המוצר עונה לתהליכים המתודולוגיים שמותאמים להתנהגות הארגונית ולתרבות הארגונית שאנחנו בחרנו בניהול הפרויקטים כאן ביחידת IT. מה שנקרא שקיפות למנכ״ל ולסמנכ״ל בצורה פלואידית. המודולריות הזאת בעצם מאפשרת לנו להכניס תהליכים בניהול פרויקטים באופן הדרגתי בהתאם להתפתחות הארגונית שלנו, בהתאם למטוריטי. תהליך עד מה היה פנטסטי האמת. היה בסדר, היה מצוין, היה נקי, היה ברור. הגמישות שמביאה איתה המערכת בעצם מאפשרת לנו לתת מענה לדרישות הניהוליות והתהליכיות בארגון שלנו.